הולך להיות מגניב, ואני כל כך מתרגש מה שאני הולך לעשות, אני אגיד לכם את המשפט הבא, ואנחנו עוד נדבר עליו כאן היום בערב. אני הולך להתמסטל כדי לצאת מזה. די-ג'יי, תן להם בראש. דינמו של אדרנלין, והוא הולך לעשות לי את היום הולדת, כי אני חולה עליו. אני רוצה להזמין את ירמי קפלן! יום הולדת שמח! יום הולדת שמח! יום הולדת למיכאל! יום הולדת שמח! אני רק רוצה לומר לכולכם שאת רשימת השירים הבאה יצרנו ביחד עם מיכאל, רשימה לכבוד היום הולדת שלו, שזה אומר שאלו שירים שהוא ממש אוהב, מסתבר. כשנכנסתי לחיים, מה רציתי להוציא, לא אניח את הזיכרון בצד הדרך, הרגלים שאספתי לא תוכלי לקחת לי, לא אניח את הזיכרון בצד הדרך. ממחר כל מה שאני רוצה מכם, רבק אנשים, כל מה שאני רוצה מכם זה כשנגיע לאפס קצת תנענע את האגן שלך, כאילו שאתה עוד לא יודע שהוא עומד להישבר עוד 10 שנים. קצת באפס זה הולך ככה: 100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10,
כוסית האחרונה, בן אדם. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Michael, happy birthday to you.